להקליט. ערב טוב. קומי רוני בלילה לראש השמור, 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 שפחי כמה בני השם שפחי
גדול. איזה פלא גדול ייפגש פה. אז אנחנו ככה ברגעים האלה אפשר לנשום את האוויר עם הריח של הגשם האלקטרוני שיש פה. בסדר. ובעצם אנחנו
אפשר להכניס ככה קצת אוויר, שלום עליכם. לריאות, אל הגוף, אוויר חדש, חדש בטבור בכל יום, תמיד מעשה בראשית, כוחות חדשים, חמצן חדש, תודעה חדשה. אפשר לקחת אוויר? נה? כן, איזה נשמה אתה גל, איך אני מת עליך. מוזמנים למלא את המוחין בחמצן חדש. אוויר זאת אותיות יוד אור. נכנס עם האוויר אור, אור חדש, על ציון תאיר. כל איבר הוא מצוין, והוא בחינת ציון. יכול לקבל אור חדש. אור חדש לגבות, לנחיריים. לשפתיים, לאוזניים, לחללים של העיניים. כל חלל הראש מתנקה. באוויר חדש, אוויר ערים. האוויר הזה מגיע מתחילת עמוד השדרה, מהמוחין, ועובר דרך עמוד השדרה, דרך כל החוליות של הגב. הוא מרפא את החוליות, מעביר איתו גמישות חדשה לכל עמוד השדרה. גמישות של אהבה, של אור חדש, של אוויר ערים. האוויר הזה עובר דרך כל עמוד השדרה, מתחילת המוחין ועד קצה הגוף. יש אוויר שנכנס לזרועות, מתפשט לזרועות, ללב, לריאות. מתפשט לרגליים. קצות האצבעות. אם אני מרגיש באיזה איבר שיש איזה כאב או איזה הטרדה, אני ממשיך אליו אוויר. יש איזו תנוחה שהיא לא נוחה באיך שאני יושב, אני ממשיך אליה אוויר. יש איזו מחשבה מטרידה, ממשיך אליה אוויר. יש איזו התנגדות בלב, ממשיך אליה נשימה. יש בן אדם שהוא חולה, אני ממשיך אליו עכשיו, יכול להמשיך אליו אוויר ברגעים האלה ממש. אוויר של רפואה. יש בן אדם שכואב, ממשיך אליו אוויר של רפואה. אם יש בן אדם שכועס עליי, אני ממשיך אליו אוויר של רפואה. יש בן אדם שאני כואב ממנו, אני ממשיך אליו רפואה. ממשיך נשימה אל הנפטרים. להגביה את הכל, כן. ממשיך נשימה אל הנפטרים.
ומרדכי אלישיב בן שושנה, זיכרונו לברכה, זכר צדיק לברכה, מקדיש לו את הלימוד הזה. איש יקר מאוד. לבריאות. ממשיכים נשימה ונשימה אל כל איבר ואיבר שלנו. אל כל השבוע שהיה לנו, אם היה דברים עמוסים השבוע הקודם, ממשיכים אליהם עכשיו נשימה, להקל את זה. אם יש דברים מלחיצים בשבוע שהולך להיות, אפשר להמשיך לזה נשימה. מי שרוצה יכול לפתוח את העיניים לאט לאט. מה שרציתי לדבר הערב זה בעצם היכולת, שלום עליכם, זה היכולת להכיר את עצמי מחדש. זה מתנה מאוד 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 גדולה, כי זה מאוד מאמיס להיות אני עצמי כבר כל כך הרבה שנים. זה ממש מתיש. זה גם מאמיס וגם מתיש. זה בעצם יוצר משהו שכבר נמאס לי לשמוע את עצמי, חושב את עצמי כל הזמן. אולי אני אחשוב משהו חדש. ויש מתנה מיוחדת שנקראת להכיר את עצמי מחדש. ויש הנחיה פנימית עמוקה שמנחה אותי להגיע למקום הזה, להיכרות חדשה עם עצמי. לאפשר את זה, לאפשר משהו חדש שהוא פשוט יקרה, משהו שאני לא, אני לא מכיר את עצמי ככה, אבל זה יכול לקרות. ככל שאני בעצם לומד את זה, לעשות היכרות חדשה עם עצמי ולהכיר את עצמי מחדש, אז אני גם מאפשר עוד להכיר אפילו עוד כמה אנשים אחרים שחשבתי שאני מכיר אותם, ולא הבנתי שאני לגמרי לא מכיר אותם, כי אני לא מאפשר לעצמי להכיר את עצמי מחדש. פלא גדול. מובא בספר יהושע איזה ציווי שמדבר על אהרון שבו הייתה התורה נמצאת. הנה אהרון הברית, אדון כל הארץ, הולך לפניכם ללכת את הירדן. אני חושב שזה הפסוק השלם, כתבתי אותו. אני פשוט כל הזמן אומר פה פסוקים בצורה לא נכונה. אז הנה אהרון הברית, אדון כל הארץ, עובר לפניכם הירדן. ובזוהר הוא מגלה סוד גדול, שהאהרון הזה הוא עניין מאוד מאוד עמוק, שפוגש כל אחד מאיתנו וכל אחת מאיתנו במהלך החיים. הנה אהרון הברית, אדון כל הארץ. פלא גדול. בזוהר הוא מביא חידוש מאוד מאוד עמוק. הוא אומר, לעולם הארון הופך להיות אדון. זה הכל מתחיל בארון, ופתאום הארון הופך להיות האדון. קצת מפחיד שהארון הופך להיות אדון. זאת אומרת, ארון זאת תיבה. כמו שנאמר באחת התוכניות, בית זו סתם קופסה שגרים בקופסה ולא יותר. אני חושב שזה בלי סודות או משהו כזה. חוב סומסום, לא יודע, אחד מאלה שהיו. ארון זו תיבה. זה תיבה. והתיבה הזאת, אני בונה לעצמי את הארון הזה במהלך החיים, ומגיע שלב באופן לא מודע, שהארון הופך להיות אדון. מה הכוונה? הארון הזה שבתוכו
נכנסים כל מיני דברים, הוא מתבטא בהרגלים שלי ובהתנהלות שיש לי, שלום עליכם, שלום עליכם, בהתנהלות שלי, ההתנהלות שלי היומיומית, הקיבעון של המחשבה שלי, של האובססיות שלי, של הדברים הטובים שלי, של הצורות שבהם אני הולך באופן אוטומטי, הם כולם נקראים ארון. הם ארונות שבהם אני בעצם נמצא, זה מאוד מאוד עוזר. אי אפשר לחיות בלי ארון. אבל מה שקורה זה שהארון עצמו, באופן לא מודע, הוא מתחזק ומתחזק, ונהפך הארון להיות האדון. הוא נהיה מנהל את החיים שלי. ההרגלים שלי, ההתנהלות שלי, הצורה שבה אני חושב, היא הופכת להיות מנהל חיי. היא מתחילה לשלוט לי על החיים. וכשאני מגלה את זה, זה מפחיד מאוד. והרפואה לזה היא לחפש ארון שנקרא ארון הברית. ארון הברית הוא בעצם מביא איתו משהו אחר לגמרי. ארון הברית הוא בעצם מביא איתו ברית. הברית הזאת זאת הברית שיש בין החומר לבין הרוח. יש ברית לא מדוברת בין החומר ובין הרוח. ואני צריך את הברית הזאת לרכוש אותה. זה לא פשוט לרכוש את הברית בין החומר והרוח, כיוון שהחומר שהוא בעצם הארון, אם אני לא לומד לקיים את הברית הזאת בצורה נכונה, אז כל מה שבעצם נכלל בעולם החומר, שזה גם ההרגלים שלי וגם הדפוסים שלי וכל מה שבעצם אני מקובע בתוכו, הוא הופך להיות האדון. הרגע הזה שאני מחליט לעשות, לקיים ברית, ברית של שלום בין הרוח לבין החומר, בין האור לבין המאורות, זה רגע שאני מצליח בעצם ליצור הסתכלות אחרת על החיים שלי, גישה אחרת לגמרי לחיים שלי. בזוהר הוא מביא שיש הששית. הששית היא בעצם מחזיקה בתוכה נר. הנה הששית, יש פה גם. ובעצם הששית הזאת היא מחזיקה את האור. היא ביטוי לאור. היא מאפשרת לאור להיות. וזה התפקיד שלה. וזה גם התפקיד של אהרון. הוא אומר, כשאהרון מבין שהוא בעצם הששית, אז הוא בעצם יוצר מציאות שהוא יכול ליצור ארון ברית. כשהרגלים שלי הם בעצם אמורים להיות לי לעזר, לסייע לי בעצם לאישיות שלי להתגלות. שלום עליכם. שלום עליכם. יש פה מקום מקדימה, שפע גדול, שאתם רוצים. ברגע שאני מבין בעצם הארון הזה הוא אמור להיות חלק מביטוי לנר, לאור, אז משהו גדול יכול לקרות בחיים שלי. אבל כל עוד בעצם הארון הזה, שזה ההרגלים שלי, הדפוסים של איך שאני חושב, אני בהזדהות טוטלית איתם, הם בעצם מנהלים לי את מערכות היחסים שלי, את הצורה שבהם אני יוצר קשרים, הורס קשרים, בונה קשרים, הכל על פי הארון. אבל זה לא ארון הברית. ארון זה דבר טוב כשהוא ארון הברית. הברית זה בעצם, ארון הברית היה ארון שבתוכו היו לוחות הברית, שהקדוש ברוך הוא קראת את הברית עם בני ישראל, עם משה בהר סיני. שלום עליכם. וארון הברית הוא בעצם ארון שמאפשר לי לפעול עם המחשבות שלי בצורה שהם שמה כביטוי לאור שנמצא בתוכי. אבל הן לא אמורות להיות במקומו. הן לא אמורות להיות אדון שבא להחריב, אלא אדון שבא לבטא. אם אני מצליח להגיע לארון הברית, אז מתגלה אדון כל הארץ. מתגלה האור של הבורא.
הברית הזאת היא בעצם קשורה להזרמה חזקה של טוב מהבורא. הזרמה חזקה של טוב מהבורא זה בעצם הביטוי של הברית הזאת, שבעצם יש לי את איך שאני רגיל ואיך שאני חושב, את הדפוסים של המחשבה שלי, אבל יש בעצם משהו שהדפוסים של המחשבה האלה אמורים לשרת, ולפעמים זה פשוט לא הולך. כלפי המציאות אני מרגיש את זה. וכל הזמן אני צריך לחדש את הברית הזאת מחדש. בין הביטוי שלי, בין ההרגלים שלי, בין ההתנהלות שלי, בין איך שאני רגיל, בין איך שאני חושב, בין איך שאני יודע, לבין המציאות. כי במציאות הקדוש ברוך הוא בעצם שולח כל הזמן הזרמה אנרגטית חדשה של אור חדש. ולא תמיד הארון הזה הוא ארון של ביטוי של אור. ארון אותיות אור נון. הוא אמור להכניס בתוכו את האור לתוך האדמה שנקראת נון. אור נון. לא תמיד יש לי את האפשרות הזאת לגלות שיש פה המון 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 אור שאני אמור לגלות. לא תמיד אני מצליח בעצם לזהות את הטוב שנמצא, בגלל שאני בהזדהות מוחלטת עם איך שאני חושב. אבל איך שאני חושב זקוק לרענון. לכן יש לי עניין גדול להכיר את עצמי מחדש. ככל שאני מתרגל את זה יותר, אז יוצא שבעצם אני מקיים את הברית הזאת בצורה יותר חזקה. הברית מתחזקת בין הארון לבין התוכן שיש בתוכו. ואז מה שממשיך אותי, מה שמדריך אותי במהלך החיים, הוא הדרכה פנימית עמוקה שהיא בעצם הנחה לי את הדרך. ברגע שהתרגלתי לארון בלי תוכן, אז האדון הזה גם נהיה בלי תוכן, וזה נורא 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 כואב. התרגלתי למציאות חיים שהיא יציבה, ושהיא בלי תשוקה. התעייפה לי התשוקה שבתוכי. תשוקה שבתוכי נהייתה עייפה, לאה. אני כבר לא יודע בעצם, אין לי מאיפה בעצם לעשות את הדברים. אני עושה אותם כי אני מוצא את עצמי בעצם מתמיד בדברים, או מתוך רגשות אשמה, או כי צריך, או בגלל פרנסה, או בכל מיני דברים כאלה ואחרים, ואני מאבד את המחויבות היותר עמוקה. תמיד יש שני סוגים של מחויבות. יש מחויבות בעצם מצד הארון, ויש מחויבות מצד הברית. המחויבות מצד הארון זה בעצם, אני מחויב לעבוד כדי להתפרנס. אם אני לא אגיע לעבודה, יפטרו אותי. זה סוג אחד של מחויבות. יש מחויבות אחרת, שאני מחויב לברית הזאת. אני מחויב לחיבור. ואם אני לא מחויב לחיבור, אז כבר לא יהיה לי בשביל מה. לא יהיה לי משמעות בקשר הזה, בדבר הזה. זה פלא גדול. לכן זה נקרא ארון הברית, והארון נהפך לאדון. כתוב שהארון הוא היה לא מן המידה. כששמו את ארון בבית המקדש, בקודש הקודשים, שם היה מקומו, אז היו מודדים מהקיר אחד עד הארון, היו מודדים 10 רמות, ומהקיר השני עד הארון היו מודדים גם כן 10 רמות, וכל הרוחב מצד אחד שהקיר לצד השני היה 20 רמות, אז הבינו בעצם שהארון הוא לא תופס מידה, זה היה נס. הארון הזה, בעצם העוצמה שבתוכי, המחשבות שלי, ההרגלים שבי, כשאני מחובר לארון הברית, אף מידה לא נתפסת בהם. פלא גדול. בעצם המציאות שלי היא בלי מידה שהיא נתפסת על הדבר הזה. ברגע שיש לי איזושהי דרך מסוימת שאני מתחיל להתרגל אליה יותר מדי, יותר מדי מתרגל להיות בחסד עם המציאות, יותר מדי מתרגל להיות בגבולות עם המציאות, יותר מדי מתרגל לתפוס את הדברים בצורה כזאת, או יותר מדי מתרגל בצורה אחרת, אני מתחיל לתפוס מידה. אני תופס לעצמי מידה. וארון הברית הוא לא מן המידה. הוא לא נתפס בשום מידה, בגלל שהוא כל הזמן דורש ממני להשתנות. המחיר של הברית הזאת אומרת לי, תשתנה, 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 תשתנה. פלא גדול. יש
יש שיר, אני חושב, של, אם אני לא טועה, של יהודה עמיחי, אולי אני כן טועה, שהוא אומר 11 דיברות לבן שלו, מישהו שם, האבא אומר לבן שלו, והדיבר העשירי אומר לו, אל תשתנה, והדיבר ה-11, תשתנה, תשתנה. חזק מאוד. זה בעצם הנקודה שארון הברית מבקש ממני. לגעת בנקודה היציבה של האישיות שלי בצורה עמוקה, ומי שעושה את העבודה הזאת של לגעת ביציבות העמוקה של האישיות שלו, הוא כל הזמן משתנה. ככל שאני יותר מחובר לאישיות שלי, אז דווקא מה שקורה זה שאני כל הזמן מגלה מחדש דרכים חדשות איך להגיב לחיים, איך להתמודד איתם. כשהאישיות שלי לא דאויה קצת בעצם, כשאני לא פיתחתי אותה מספיק, אני לא, גם אם פיתחתי אותה, אם אני לא מפתח אותה עכשיו, בעצם מה שיקרה זה שהדיפולט שלי, הברירת מחדל שלי, הצורה שבה אני מסתכל, היא תנחה לי את הדרך. היא תהיה האדון כל הארץ שלי. ואני בעצם מבקש שהאדון הזה, הוא יהיה מושפע מתוך ארון הברית. וזה פלא גדול. למדנו ש... יש... חז"ל שואלים, מה זה תכלית האיסורים? זאת אומרת, מה הדבר המינימלי שגורם לבן אדם להתבאס? יש עניין כזה, שנקרא תכלית האיסורים, המינימליות שגורמת לי בעצם לאיזה בעסה כזאת, לאיזה כבדות. מביאים כמה דברים. בן אדם, הרגו לו בגד, מישהו הרג לו, או כמה אנשים הרגו לו, סרגו לו בעצם איזה בגד, והוא לא התלבש אליו הבגד. היה בכמה מידות יותר מדי קטן. לא מתאים. הוא נראה כמו סופרמן עם הבגד הזה. כן. או שהבגד יותר מדי גדול, והוא בעצם הידיים שלו זה, זה נקרא תכלית האיסורים. אומרים, זה דבר שנקרא תכלית האיסורים. זה מצער מאוד הדבר הזה. וזה מספיק מצער כדי שזה יקרה צער. ואומרים משהו מאוד מאוד מעניין, שאם בן אדם צריך שבמהלך כל 40 יום יעבור עליו קצת מהאיסורים. אם בן אדם בעצם עובר 40 יום בלי איסורים בכלל, זה אומר שהוא מצבו בעצם לא טוב, וזה נקרא שהוא קיבל את עולמו. כבר קיבל את העולם הבא שלו בעצם. עוד מעט נסביר את האמירה הזאת. אז מה האיסורים שאני צריך לעבור בעצם במהלך 40 יום? אז אומרים משהו כזה, כמו נגיד שמישהו הכין לך בגד, שרג לך בגד, הרג לך בגד, והוא היה קטן עליך, הוא גדול עליך. זה איסורים. אוקיי, מישהו אומר, יש משהו אפילו אחר מזה. אפילו מזגו לו, פעם היו בעצם שותים יין מזוג, ובן אדם היה אוהב את היין המזוג שלו לפעמים קצת יותר חם, לפעמים יותר פושר, לפעמים יותר צונן. מזגו לו במים חמים את היין שלו, והוא התכוון שימזגו לו במים חמים, אבל מזגו לו אותם בקרים, הוא בא לשתות והוא קולט שזה בדיוק לא כמו שהוא אוהב את היין שלו. בעצם פעם היו שותים יין, כמו שהיום שותים, שלום עליכם, נס קפה. אם בן אדם היה רוצה לשמח מישהו, הוא היה מוזג לו את היין. כל אחד, בשביל למזוג לבן אדם יין, אתה צריך להכיר אותו. זה קצת כמו להכין קפה לבן אדם, אתה צריך להכיר אותו. אתה לא יכול פשוט להכין קפה. זה לא הולך ככה. השאלה הכי מפחידה בבית קפה, שבן אדם רוצה לשתות קפה, ששואלים אותך, אתה רוצה אותו חזק או חלש? ואז אתה אומר, אני לא יודע, אני לא מכיר אותך. אני לא יודע מה הסולם הערכים שלך. אני אגיד לך חזק, ומבחינתך זה, אתה תעשה לי משהו כאילו ממש חזק, אני לא יודע. או שאני אגיד לך בינוני, ואז תעשה לי משהו חזק. זה הכל יחסי. אפשר לטעום כמה סוגים? זה נקרא מזיגה. עם יין זה בעצם פעם היו לוקחים יין ומוזגים אותו במים כל אחד לפי המינון שלו, וגם היו מוזגים במים חמים או במים קרים לפי איך שאת אוהב אותו מצד כמות המעלות. אז בן אדם התכונן לשתות כוסית יין נעימה, ומזגו לו לבפני מים קפואים, והוא חטף איזה גל של כפור, הוא עשה איזה כבץ עם הפנים שלו, זה נקרא תכלית האיסורים. זה איסורים.
זה המינימום שנקרא איסורים. ויש עוד דעה שאומרת, יש עוד מציאות של איסורים, שנהפך לו הבגד. הוא בא ליבוש את הבגד שלו, ופתאום הוא קולט שהוא לבש אותו הפוך. צריך להוריד אותו מחדש ולהפוך אותו. ויש עוד דעה שאומרת, בן אדם מכניס את היד לכיס שלו, ומוציא משם, התכונן להוציא 3 מטבעות, אבל היו לו רק 2 שם, יצא רק 2 מטבעות. או שהיו לו שם 3 מטבעות והוציא רק 2, אבל הוא הוציא רק 2, הוא רואה ביד שלו 2 מטבעות, זה מצער. בן אדם בעצם הכניס את היד לכיס והוציא משם פחות כסף ממה שהוא תכנן, זה מצער. 2 מטבעות במקום 3. יש פירוש שבעצם 4 חלקי האיסורים האלה הם בעצם המתנות שלנו שבאות לעורר אותי כל הזמן לכרות ברית מחדש מול החיים, לקבל את ארון הברית. בעצם 4 האיסורים האלה אלה איסורים שאנחנו פוגשים בכל מיני חלקים במהלך החיים שלנו, והם מעוררים אותי בעצם להתחדשות. התחדשות זה דבר שהוא מייסר. החוויה של התחדשות, כדי לפגוש אותה, זה חוויה שהיא מייסרת. זה מוזר קצת לשמוע כזה דבר. החוויה הראשונה היא שאורגים לי בגד שהוא לא מתאים לי. זאת אומרת שכל העולם תפר לי מציאות שהיא פשוט לא מתאימה לי. המציאות של החיים שלי זה הבגד שלי. יכול להיות לי עבודה שהיא ממש נוחה, היא ממש פרקטית, היא ממש מסתדרת. זה מדהים, אבל זה לא מתיישב עליי, על האישיות שלי. האיסורים הראשונים של הריגת הבגד הם רומזים בעצם על המקום שבו אני צריך לחפש את האישיות שלי, שאני עוד לא קלטתי מי אני. עוד לא קלטתי מי אני. והחוויה הזאת כל הזמן מביאה עליי איסורים. כי אם קורה לי משהו כזה שמישהו הרג לי בגד שהוא לא מתאים לי, זאת אומרת שאני לא בדיוק גיליתי מי אני. כי אם היה ברור מי אני, לא היה המציאות שאני אקבל בגד שהוא לא מתאים לי. המציאות שאני מקבל בגד שהוא לא מתאים לי, היא נגרמת בגלל שאני לא, אני בעצמי, לא יודע בדיוק מה המידה שלי. אני לא סגור על מה המידה שלי, וזה כל הזמן הפידבק שאני מקבל מהחיים, שאני מקבל מהחיים מידה או שהיא קטנה מדי בשבילי, או שהיא גדולה מדי בשבילי, ואני תובע בה, והיא לא טובה לי. זה פשוט לא אני. משהו במציאות כל הזמן משדר לי, שאני לא קליט. אני לא קליט. זה יכול להתבטא בדברים הכי פרקטיים שיש. הכל בעצם נורא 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 פשוט. אז למה אתה מסרב? אני מסרב בגלל שבעצם אני מבין שזה לא האישיות שלי. זה לא אני. ואין דבר יותר מעייף מלהיות לא אני בתוך סיטואציה. אני יכול למצוא עבודה שעל פניו זה ממש מתאים, זה שכר הוגן וזה שעות שיחסית מסתדרות לי במשך השבוע, ויחס גם כן בסדר, אנשים בסדר, אבל אני קולט שמשהו בפנים לא חי. משהו בפנים אומר, זה לא קשור אליי. זה לא מתאים לאישיות שלי. האישיות שלי זה פרח. והפרח הזה הוא צריך בגד שהוא יתלבש על הפרח הזה. ואז אני מסתכל על הפרח הזה ואני אומר לו, תקשיב, אתה סתם עצלן. די. תסבול את זה בכוח. תסתדר. תסתדר, כי זה בעצם יוצא ממש משהו שהוא... בעצם יש שם איזו האשמה עצמית. האיסורים האלה הם באים לתת לי את המתנה, שהאיסורים באים להוציא אותי מבית האסורים, מבית הכלא שלי מעצמי. אני מזהה שיש איסורים בהתאמה הזאת, אני מזהה שהבגד הזה לא מתאים, אני צריך לייקר את הרגע הזה,
לא בעצם לעבור אותו הלאה, אלא לייקר אותו. בדרך כלל, התנועה הטבעית שלי זה שמשהו מייסר אותי, אז החינוך בעצם מהבית, או החינוך מהמציאות, אומר לי, אם משהו מייסר אותך, אז תלמד להיות מחוספס. תלמד להיות עם סבל, עם כוח סבל. אבל יש מציאות יותר עמוקה, שבעצם מאפשרת לי להיות בלמידה מהאיסורים. רגע, יש פה משהו של איסורים? הגוף שלך מדבר איתך. תקשיב לו רגע. תקשיב לאיסורים האלה, כי האישיות שלך מדברת איתך. הלמידה הראשונה שאני מקבל מהאיסורים, שהיא חלק מארון הברית, היא הלמידה שמגלה לי בעצם את גודל האישיות שלי. זו מתנה מאוד מאוד גדולה. הביטוי השני לאיסורים אמרנו, בן אדם שמזגו לו יין בחמים, הוא התכונן שמזגו לו מים חמים בתוך היין שלו, ומזגו לו מים קפואים בתוך היין שלו. או שהוא התכונן שמזגו לו מים קפואים בתוך היין שלו, ומזגו לו מים חמים בתוך המים שלו. המזיגה היא מרמזת על ההתמזגות שלי בעצם במציאות. איך אני מתמזג בתוך המציאות, היחסים של אני ואתה בתוך המציאות. זאת נקראת מזיגה. אני מתמזג עם האנשים שלידי כל הזמן. ויש לי עניין ללמוד איך אני רוצה את ההתמזגות שלי. מה באמת ממזג אותי טוב? מה בעצם יוצר לי מינון בריא מול החיים? כי כל עוד אני לא מפתח הכרה עמוקה של איך אני מתמזג מול המציאות, מול הסביבה, מול החברה, בזוגיות, בחברות עם אנשים, אז אני כל הזמן או שאני מדומיין, או שאני מושך את הדברים הלא נכונים. מה שיוצא לי כשאני במזיגה לא נכונה, או שבעצם, או שאני פשוט מושך לעצמי כל הזמן התמזגות שהיא לא טובה לי, שאני כל הזמן מתאכזב ממנה, כל הזמן נעקץ ממנה, מרגיש כאילו לא. אני רציתי בעצם להתמזג בחמים, אבל קיבלתי בעצם מים קרים. אני חשבתי שנמצא זוגיות שיש בה, שהיא נקראת חמין, שהיא בעצם עם עוצמות, עם כוחות, עם עניינים מאוד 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 רציניים, ופתאום אני קולט איזה זוגיות שהיא מביאה איתה איזה משהו מאוד מאוד קר, מאוד מנוכר. ואני מזהה שבזה בחרתי, או הפוך. אני מחפש זוגיות שיש בה יישוב הדעת, ובעצם משהו נורא נורא קר וצונן שירגיע אותי. ופתאום אני מקבל זוגיות היסטרית בדיוק כמוני, דרמטית בדיוק כמוני, שמפלחת כל פלח בתוך הלב שלי. ואני אומר, אז מה? אבל לא ציפיתי לזה. זה עשה לי איסורים. האיסורים האלה בעצם באים לגלות לי איך אני מתמזג, להבין באמת את סוד ההתמזגות שלי. כי לפעמים אני לא קולט את ההתמזגות שלי בצורה נכונה. לפעמים אני מפיל על הזיווג שלי משהו שאני בכלל צריך אני בעצמי לעשות אותו. זאת אומרת, אני כל כך מחפש מישהו חם, כי בעצם קר לי. אבל אני צריך להתחיל קודם כל למזג את עצמי בעצמי, ליצור מציאות שהיא חמה בפני עצמה. אם אני כל כך רוצה זיווג שהוא בן אדם חם, אני צריך לראות, רגע, למה אני כל כך זקוק לבן אדם שהוא חם? מה המיזוג הזה, מה המזג שלי שבעצם כל כך דורש את הדבר הזה? אולי זה בכלל לא ההתמזגות שלי הנכונה. לפעמים הבריחה שלי לחפש בן אדם שהוא יש לו מראה חיצוני מאוד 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 בולט ביופי או בעניין כזה, בגלל שאני פשוט מרגיש כל כך לא יפה, לא מספיק יפה, לא מספיק פרחוני או צבעוני. ואני אומר, אם אני אתחתן עם בן אדם שהוא כזה, אז זה יפתור לי את הסיפור הזה. ואז אני מגלה שבעצם אני מוצא בו שוב פעם את המקומות שמהם ברחתי.
כיוון שההתמזגות היא קשורה שוב פעם בתוך המקום שלי. זה מביא איתו איסורים. השורש של האיסורים זה בעצם הרגע שאני פתאום קולט שאני לא קולט. החלק השלישי של האיסורים זה שיתהפך החלוק. זאת אומרת, פעם הייתה לי איזו מידה מסוימת או איזו אג'נדה מסוימת או איזו אמונה מסוימת שבאמת עזרה לי במשך הרבה מאוד זמן. ופתאום זה יתהפך. וזה כבר לא עוזר לי. לא רק שזה לא עוזר לי, זה הורס לי את החיים, האג'נדה הזאת. יתהפך לי החלוק. הייתי משתמש באיזה כלי מסוים ליצור איתו קשר עם אנשים, וזה יתהפך, זה פתאום לא עושה את העבודה. התרגלתי שכלפי הבורא אני פונה בצורה של תחינה ושל בכייה ושל... או בצורה כזאת של... שאני בעצם משאיר את עצמי כל הזמן בלי כסף מול המציאות, ותמיד עוזרים לי ותמיד הכל מסתדר, ופתאום לא עוזרים לי וזה לא מסתדר. אני מוצא את עצמי פתאום באיסורים ובאכזבה. אני אומר, מה זה הדבר הזה? אבל הלך, זה ככה הייתי עושה. אני לא מבין את זה. התהפך לי החלוק. זה כבר לא חלק כמו שחשבתי. זה התהפך. התהפך לו החלוק למחוספס. זה בעצם פתאום נהיה מלא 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 בכיתויים. זה כבר לא זורם כמו שהייתי רגיל שזה יזרום. אני מבין שיש פה אג'נדה שאני חייב לשנות. כשהדברים נתקעים, אני מבין שיש פה דברים שאני צריך לשנות. זה מבקש ממני גמישות המחשבה. כל עוד המחשבה שלי, אני בהזדהות טוטלית איתה. אין אני והמחשבה שלי, אלא המחשבה שלי זה אני. אני לא יכול לגמש, להיות בגמישות של המחשבה. ברגע שהמחשבה שלי ואני, זה שני דברים נפרדים. אני חושב ככה עכשיו, אני יכול לחשוב בצורה אחרת. ככה אני תופס את המציאות היום, אבל אני יכול גם לתפוס את המציאות בצורה הפוכה. אני מרשה לעצמי לעשות את זה, אז מתחיל להתפתח גמישות מחשבתית. והביטוי הרביעי זה שאני מכניס את היד לכיס, ובמקום שלוש מטבעות יוצאים להם שתי מטבעות. זה סוד גדול. ככה מובא ש... עולם החיבור הוא נקרא שלוש, ועולם הפירוד נקרא שתיים. כשאני מכניס את היד שלי לכיס, בעצם אני הולך לעשות עבודת עומק פנימית, להכיר את עצמי, ופתאום אני קולט שהמון המון המון מהצורות שבהם אני מגיב לעולם, הייתי בטוח שזה שלוש מטבעות, שזה צורות של ביטוי של חיבור. אבל בעצם זה... אני מכניס את היד לכיס, מקום שאף אחד לא מכיר רק אני, מקום שהוא בעצם האינטימיות של עצמי, ואני קולט שזה שתי מטבעות, זה פירוד, זה לא היה חיבור. שלוש זה חיבור, כי יש אותי, אותך, ואת השכינה שבינינו. פירוד זה בעצם נפרדים, זה שתיים. הייתי בטוח בעצם שהתכונה הזאת זו תכונה נורא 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 מחברת שלי, זה שאני בנתינה ובהכלה. פתאום אני מגלה, אני מכניס את היד לכיס, מה שנקרא שם את היד על הלב. רק אני יכול לדעת מה מתחבא בתוך הכיס שלי, בתוך האותנטיות של עצמי. פתאום אני קולט שזו תכונה של פירוד. זה בכלל לא תכונה שהיא מחברת אותי לאף אחד. היא לא הופכת אותי ליותר אוהב. היא הופכת אותי ליותר קורבן, ליותר מסכן, עם יותר דעות רעות על אנשים. פתאום אני מגלה את זה. יש גילויים שהם לא נקראים איסורים. אם באדם פתאום מכניס את היד לכיס ו... הוא התכוון להוציא שתי מטבעות ויצאו לו פתאום שלוש. זה דבר טוב. יש פתאום כל מיני תכונות שהייתי בטוח שזה תכונות נוראיות אצלי. באמת לא היה לי נעים, כי ככה, לא יודע, חשבתי שזה הטבע שלי הנוראי. ופתאום אני גולט שהתכונות האלה זה תכונות מדהימות שמביאות איתם שלוש. מביאות איתם דווקא חיבור. לפעמים אני מגלה, לפעמים דווקא עצבנות היא מתגלה גילוי של כנות מאוד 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 אותנטי. ואז אני מגלה שהעצבנות הזאת היא לא מצד השתיים, אלא מצד השלוש. זאת עצבנות שאני צריך לשמור עליה. אם אני לא אשמור עליה, אז בעצם ידעך חלק מהחיות שלי. לפעמים אני מגלה שגבולות זה משהו שהוא, הייתי בטוח שהוא מגיע מצד השתיים, אבל פתאום הוא בעצם מצד השלוש. זה מתוך מקום מאוד מאוד בריא אצלי.
זה דורש להכניס את היד אל הכיס, בעצם אל המקום האותנטי שבתוכי. כשחתן וכלה מתחתנים, החתן מכניס את היד לכיס ומוציא את הפרוטה, הוא בעצם מגלה לאשתו שיש לו מטבע אחת. מטבע אחת יכולה להפוך לחיבור של שלוש. גם אחד זה בעצם חיבור שהוא מרמז על חיבור. אחד ושלוש מרמזים על חיבור. חז"ל אומרים, אין בן דוד מגיע עד שתכלה פרוטה מן הכיס. זאת אומרת, עד שאני מוציא את כל מה שמתחבא שם ואני מתחיל לגלות את זה. זה הדרך שלי להתחבר לזיווג שלי. הרי את מקודשת לי בטבעת זו, שהוצאתי אותה מעומק הכיס שלי. אני בעצם מגלה מה מתחבא שם, חיבור או פירוד. זה גם איסורים גדולים, כשאני מגלה פתאום שתכונה מסוימת, היא לא טובה לי. היא לא משרתת אותי, ויש לה את כל האידיאולוגיה, את כל ההצדקות לשרת אותי, את כל ההסכמות מכל הרבנים לשרת אותי, אבל היא לא משרתת אותי, כי היא לא... כי היא שקר. היא לא אמיתית. מה שמתחבא בתוך הכיס, שאני מעז להוציא אותו החוצה, זה ביטוי של אמת. ארבעת החלקים האלה הם בעצם מגלים איתם איסורים, אבל איסורים של אהבה, אם אני עובד איתם נכון. מתי איסורים כאלה הם בעצם נהפכים לאהבה? כשאני לומד איתם את העקרונות של ארון הברית. עקרונות בעצם שההרגלים שלי הם לא מתקבעים, אלא בעצם נעשה ברית בין ההתנהלות שלי לבין ההתחדשות של האור של הבורא כלפיי. ברגע שנוצרת הברית הזאת, זאת ברית שהיא מבקשת ממני כל הזמן לפתח אותה ולחדש אותה. עם הילדים שלי אני יכול לגלות בעצם שמשהו שם נרדם ובעצם עבר למערכת שהיא מסתדרת מבחינת הרגלים, אבל היא בעצם לאט לאט נהייתי ויותר יותר ויותר מתה. זה מעבר מאוד מאוד עמוק ומאוד מאוד יקר. עד כדי כך שכתוב ש-40 יום שבאדם בלי איסורים, זה אומר שהוא קיבל את עולמו. זאת אומרת שהוא כבר התרגל לארון החדש שלו, שהוא כבר לא ארון הברית. 40 יום זה מרמז על יצירת הוולד. זמן יצירת הוולד זה בעצם הזמן הבסיסי בתוכי, בתוך הגוף שלי, שממנו אני נבראתי, נולדתי, השתלשלתי לעולם. זה בעצם שורש החסרונות שלי. זה נקרא זמן יצירת הוולד. החיסרון הכי הכי עמוק שיש בתוכי, הוא זה שמטריד אותי עד סוף ימי חיי. מיום היוולדי ועד סוף יום ימי חיי, שכל אחד ואחת מאיתנו, זה החיסרון משעת הלידה. בעצם המקומות הבסיסיים שבתוכי, שמבקשים להירפא. הגוף שלנו מבקש להירפא. הנפש שלנו מבקשת להירפא. שלום עליכם, תודה רבה. הנפש מבקשת כל הזמן להירפא. בגלל זה אני עושה את הדברים, דברים מאוד מאוד מוזרים במהלך החיים. זה מסביר לי הרבה מהבחירות שלי, שאני מבין שהנפש שלי כל הזמן מבקשת להירפא. צריך טישו. כן. אוך תהיה. הנפש שלי מבקשת כל הזמן להירפא. כיוון ש בעצם אני, ובגלל זה אני בוחר את הבחירות שלי. הרבה מהבחירות שלי הם גוררות איתם איסורים, אבל האיסורים האלה בעצם, מתי הם הופכים להיות איסורים שהם לא מייסרים אותי, אלא מסמכים אותי? כשאני מצליח ליצור עם האיסורים האלה דיאלוג. אני לא מנסה לסבול את האיסורים האלה ולהיות עוד חסר רגישות, לפתח עוד שכבה של אור גס כדי שאני לא ארגיש את האיסורים. להפך, אני שואל את האיסורים למה? מה באתם ללמד אותי עכשיו? איזה לימוד עמוק אני בעצם בא לגלות מהדבר הזה? לפעמים זה גורם
נכון. שאלה יפה. שאלה יפה, אתה שואל. שמיים שקטים. שיורדים המים. איזה צדיקה. כן, יש באמת מציאות שאנחנו בעצם קולטים שהאיסורים שאנחנו מתעסקים בהם, זה כבר איסורים גדולים להתעסק באיסורים. כאילו מילא איסורים, אבל עכשיו להתעסק באיסורים, זה עוד יותר איסורים להיות עם בן אדם שהוא מתעסק באיסורים שלו, זה עוד יותר איסורים. זה נורא והיום. זה יותר גדול מלעבור את האיסורים, זה לעבור ליד בן אדם שעובר את האיסורים ועובר עליהם אחד-אחד כל הזמן. ראית? התהפך לי הבגד שוב פעם. ראית מה זה? ראיתי, ראיתי. וואו. ראיתי. יש באמת איזה עניין בתוך הדבר הזה. יש עניין בתוך הדבר הזה. להיות בתוך מציאות שהאיסורים שלי הם מבקשים... זה נראה לי יותר טוב אפילו. אני לא יודע. עוד מעט נרגיש בטח את הזה משם. קשה לדעת. כן? ככה יותר טוב, אתם רואים? בסדר. טוב, תודה רבה. אני בעצם מבין, אני לא חופר בתוך האיסורים, אני פשוט קשוב אליהם. זאת אומרת, אני פשוט ממש, גם אני לא אדבר עליהם, ככל שאני מתרגל אותם, גם אני חושב שאני לא צריך כל כך אפילו לדבר עליהם, אבל יש תקופות מסוימות שבהם אני שם לב לאיסורים. למשל, אם אני רוצה, אני רוצה, לא רק אם, לתקן את צורת הישיבה שלי, אז לפני שאני מתקן את צורת הישיבה שלי, כדאי, זה גם משהו שאני מנסה מדי פעם כשאני זוכר לעשות את זה, פשוט להרגיש מה כואב לי. כי בעצם אני לא יכול לתקן משהו אם אני לא מרגיש אותו. אני לא מבין בעצם מול מה אני צריך להתמודד. אבל כשאני מבין שמשהו מסוים בתוך החיים שלי הוא בעצם, אני לא שמח איתו, הוא כל הזמן מעיק עליי. מעיק עליי ומעיק עליי. אז אני פשוט מבין שאני צריך לפנות אל הדבר הזה שמייסר אותי, ולהגיד לו, באמת בבקשה, תגלה לי מה מעיק עליך. עכשיו, זה לא אומר שהדבר עצמו הוא מה שמעיק עליי. לפעמים עצם החוסר גמישות שלי זה מה שמעיק עליי. זאת אומרת, זה שאני כל הזמן נהפך עליי החלוק, זה בעצם מגלה לי שאני התקבעתי על איזה אג'נדה מסוימת, והיא כבר לא עוזרת לי, ואני כל הזמן באלם שהיא לא עוזרת לי. זה איסורים באמת, אבל זה איסורים שהם לא חייבים להיות. זה לא, אני באמת לא חייב את האיסורים לשם האיסורים, ממש לא. אין עניין להיות באיסורים. כן, לתת שם וביטוי, להבין אותו פתאום, להבין מאיפה זה בא לי ומה הוא מבקש. כיוון שהכאב הזה הוא בעצם, הוא בקשה. ובעצם כל שינוי שלי, כדי שאני אהפוך להיות בן אדם חדש, המעבר מישן לחדש, זה תמיד קצת, המעבר שם יש בו אלמנט מסוים של איסורים, כי הוא בעצם אומר, אני שוב פעם הולך להשתנות. ולהשתנות, זה האיסורים בשורש שלהם. בשורש הדבר. השינוי זה או שינוי בציפייה, שהציפייה שלי, או אולי לא נגיד ציפייה, שינוי בהסתכלות, במחשבה שלי. המחשבה שלי בעצם התקבעה על כיוון מסוים, ואני צריך לשנות את ההתקבעות הזאת לכיוון אחר. זה יכול להיות כן שינוי חיצוני ולא שינוי במחשבה. לפעמים המחשבה שלי ממש לא צריכה להשתנות. אני בוחן אותה ואני מגלה שהיא אחלה מחשבה. אין לי בעיה בתחום הזה, אני פשוט צריך לשנות את המציאות שלי. אני פשוט קולט שזה לא שאני, שבאמת הבגד הזה לא מתאים לי, שבאמת העבודה הזאת לא מתאימה לי, ואז אני צריך לעשות שינוי מציאות. אבל יש שם בקשת עומק מאוד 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 גדולה, שבעצם האיסורים האלה לא יהיו איסורים לשם האיסורים. גם כשאני בעצם חופר באיסורים, אני הופך אותם לאיסורים לשם האיסורים. וגם כשאני מתעלם מהאיסורים, הם הופכים להיות לאיסורים לשם האיסורים.
אני מתרגל לזה בעצם שלחיות עם המון כאב, עם המון כעס, ובעצם כשאני מנסה להפוך את הכאב למורה, או את האיסורים האלה למורים, אני לא מנסה ליצור איסורים חדשים, או ליזום איסורים, אני לא אוהב את הרעיון הזה, אבל אני קולט שמה שבעצם מטריד לי את הלב, עושה את הכבד של האחים של הלב, הוא יכול גם לגלות לי איזשהו סוד על החיים שלי שאני לא יודע. הגמישות של המחשבה והגמישות של הלב בעצם מבקשים ממני לפתח איזושהי גמישות מסוימת שהיא בעצם גורמת לאיסורים להיות מורים שלי. בעצם המקומות שאני מגלה שיש שם משהו שהוא עוצר אצלי, משהו שהוא עצור אצלי, בעצם לגלות לי מה הוא מחביא בתוכו. מסופר על רבי אייזיק יצחק מזידיצ'וב. איזה שמות נפלאים. שפעם אחת הגיעו אליו, היו מגיעים אליו לשבתות, פעם בכמה זמן, כל מיני בעלי מלאכה ובעלי עסקים, היו באים לשמוע אותו, וכשהוא היה מדבר בבית המדרש, בעצם היו נאספים הרבה אנשים, ושקט היה נוכח בתוך החדר, והיה באמת הקשבה מאוד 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 עמוקה. ושבת אחת, ומוצאי שבת הם יהיו נפרדים ממנו, וחוזרים כל אחד למלאכה שלו, ולעסק שלו, ולעניין שלו. שבת אחת הוא דורש, והייתה שם דרשה ארוכה ועמוקה, ואנשים באו והתחילו להקשיב, והוא פתאום נכנס לעומק הדברים, ובעצם לחיבור של המעבר, וכמה יש לנו עניין להיות מחוברים למעבר, ולזהות את המעבר. ואנשים נכנסו לזה לגמרי, וכל כך נכנסו לזה עד שנשארו שם בבית מדרש. עברה השבת ואף אחד לא רצה לחזור לעבודה. פתאום כולם הגיעו למצב שאמרו, וואו, לא באנו לחזור לחיים שהיו לנו. מגיע מוצאי שבת, מגיע יום ראשון, מגיע יום שני, והרבי מזידיצ'וב שואל את התלמידים שלו, למה אף אחד לא בא להיפרד ממני? למה אף אחד לא הולך לעבודה שלו? אז אמרו לו, שמע, רבנו, היה דיבור מאוד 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 רציני בשבת, וזה פתח לכולם את הלב, ואף אחד לא רוצה לעבוד יותר. אנשים הגיעו לאיזה תובנה חדשה מול החיים, שפשוט זה לא בא להם בטוב יותר בכלל, כל הסיפור הזה. פלא גדול. הסתכל עליהם הרבי מזידיצ'וב, אמר, אני מבין אותם. אבל לכו ותגידו להם שמה שאמרתי זה היה בשבת. היום אני רואה את הדברים לגמרי אחרת. פלא גדול. יש לנו בעצם את היכולת לעבור ממצב אחד למצב שני. לשאת הפכים. לפתח את הגמישות של עמוד השדרה שלי, את הגמישות של המחשבה שלי. ככל שאני לומד לתרגל, לפתח את גמישות המחשבה שלי, ואני לא מזדהה עם המחשבה שלי, אז אני יכול לעצור בתכלית האיסורים. אני לא צריך איסורים גדולים. אני יכול להסתדר עם רמזים קטנים. אני לא צריך בעצם דברים ברורים וגלויים וכואבים ומחיבים. אני יכול להסתדר עם דברים מאוד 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 רומזים. אני יכול להסתדר עם הרמזים של החיים. ויש לי בקשה עמוקה בעצם לזהות וללמוד מתוך הרמזים של החיים. יש לנו לפעמים, לא עלינו ולא על אף אחד, גם מגיעים גם איסורים גדולים, לא רק איסורים קטנים. אבל כדי להתפתח, אנחנו לא צריכים יותר מדי. אנחנו יכולים לבקש מהמציאות, מהבורא, שאנחנו זקוקים למעט מאוד רמזים כדי לעבור את השינוי. מעט מאוד רמזים מהבני זוג שלנו כדי לעבור את השינוי. מעט מאוד רמזים מהילדים שלנו כדי לעבור את השינוי. מעט מאוד רמזים מהסובבים מאיתנו כדי להבין מה בעצם הבקשה של הבורא ממני הפעם.
בוקע. זמר אך כמיים מסתחרר ואף לא קל כנפיים נשר בשמיים. מליבי בוקע זמר אך כמיים מסתחרר ואף לא קל כנפיים נשר בשמיים. שר לי בי בשחוק, שר לי בי בדמע, מתאר נפשי בצליל וצבע, שירתה של אמא טבע. שר לי בי בשחוק, שר לי בי בדמע, מתאר נפשי בצליל וצבע, שירתה של אמא טבע. שירו נא חיים, שירו נא ביחד, את אביב הגיע חלף הפחד, שירו נא ביחד. ושירו אחיותיי, שירו נא ביחד, את אביב הגיע חלף הפחד, שירו נא ביחד. מליבי בוקע זמר אך כמיים מסתחרר ואף לא קל כנפיים נשר בשמיים. מליבי בוקע זמר אך כמיים מסתחרר ואף לא קל כנפיים נשר בשמיים. שר ליבי בשחוק, שר ליבי בדמע, מתאר נפשי בצליל וצבע, שירתה של אמא טבע. שר ליבי בשחוק, שר ליבי בדמע, מתאר נפשי בצליל וצבע, שירתה של אמא טבע. שירו אחיותיי, שירו נא ביחד, את אביב הגיע חלף הפחד, שירו נא ביחד. שירו נא אחיי, שירו נא ביחד, את אביב הגיע חלף הפחד, שירו אחיותיי, שירו נא ביחד, את אביב הגיע חלף הפחד, שירו נא ביחד. שירו נא חי, שירו נא ביחד, את אביב הגיע חלף הפחד, שירו נא ביחד. תחבר ואף לא קל כנפיים
אני בוקע. זמר החמיים מסתחרר ואף לא קל כנפיים נשר בשמיים. שר ליבי בשחוק, שר ליבי בדמע, מתאר נפשי בצליל וצבע, שירתה שלי מהטבע. שר ליבי בשחוק, שר ליבי בדמע, מתאר נפשי בצליל וצבע, שירתה שלי מהטבע. שירו נא חי, שירו נא ביחד את אבי בגיע חלף הפחד. שירו נא ביחד, שירו אחיותיי, שירו נא ביחד את אבי בגיע חלף הפחד. שירו נא ביחד, שירו נא בשחוק, שר ליבי בדמע, מתאר נפשי. היה טוב, תודה רבה. שירת הדר שלי מתאמע, שר ליבי בשחוק, שר ליבי בדמע, מתאר נפשי בצליל וצבע, שירתה שלי בטבע, שירתה שלי בטבע, שירתה שלי בטבע. כל הכבוד, איזה מתיקות. תודה רבה, תודה רבה.